ההסדר של ברטן וודס שארצות הברית יצרה בעולם שלאחר מלחמת העולם השנייה הביא לאנושות שגשוג שהיא לא ידעה מעולם אותו שגשוג הפך להיות כה מובן מאליו שאנחנו כבר לא מאמינים שהוא יכול להיגמר משבר הקורונה הביא להצצה לאיך העולם נראה עם גבולות ושמיים סגורים כשהסחר והתנועה בין המדינות מוגבלים ועתה אנחנו כבר חייבים לשאול את עצמנו כיצד ישראל תפעל באותו עולם ללא ארצות הברית? שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה, שמבוסס על הגותו של פיטר זייהן, נסקורת הקורונה וקץ עידן ברטן וודס. בעולם ללא ארצות הברית, מרקנטיליזם, הרעיון שיצוא חייב להגיע למקסימום, ויבוא להגיע למינימום, יהיה סדר היום. המשפט הזה מופיע בתחילת ספרו האחרון של פיטר זייהן, האומות הבלתי מאוחדות. את המצב האימפריאליסטי של מאות שנים אשר קדמו לברטנרוץ כשהאימפריות האירופיות כבשו את אפריקה וחלקים מאמריקה ואסיה ורצו לשלוט בנתיבי המסחר יחד עם שליטה בחומרי הגלם, כוח האדם הזול וכמובן בשווקים עצמם. כל אימפריה, לא רק האירופאיות, רוצה להיות זו ששולטת במסחר עצמו ורוצה להיות זו ששולטת בכלכלה. הסחורות שלה אמורות להיות הראשונות במדפים בכל מקום בו יש לה השפעה המסחר בים יישלט רק על ידה, כשכל מדינה תשלם לה מכס אם היא עוברת בשטח הימי או היבשתי שלה. כך האימפריה מתעשרת ושולטת בעושר ולכן היא מרכזת את העוצמה אצלה. אם אימפריה אחרת רוצה לפרוץ את המגבלות האלו, היא חייבת להביס אותה צבאית. ארצות הברית הפסיקה את הסדר הזה ויצרה סדר חדש. ביולי 1944, בברטן הוטס שבארצות הברית, היא כינסה נציגי מדינות שיכולות להיות בעלות ברית אפשריות וחתמה על סדרת הסכמים כלכליים שהובילו למוסדות בינלאומיים כשהיא עצמה מתחייבת להגן על נתיבי השיט בעולם להעניק הלוואות והשקעות ולהעניק הגנה לכל מי שתהיה בעלת בריתה הסיבה שארצות הברית יצרה את הסדר הזה הייתה ברית המועצות ברית המועצות שיושבת בארץ ליבה במרכז אירו-אסיה עלולה באותו שלב לכבוש את מזרח אסיה ומערב אירופה ובסופו של דבר לאיים על ארצות הברית. ארצות הברית רצתה לגבש קואליציית על ולהעצים את הכלכלות של בעלות בריתה כלומר יפן, בריטניה, צרפת, גרמניה המערבית, איטליה, טורקיה ומאוחר יותר אפילו סין. הצי שלה, הצי האמריקאי החזק בהיסטוריה יצר מצב חסר תקדים שבו הים פתוח ומוגן הצי הזה אפשר לסחורות לעבור בחופשיות בים סין הדרומי, לנפט לצאת במכליות מהמפרץ הפרסי ולכל ספינה לשוט בחופשיות בים התיכון, הים האדום ואפילו בים הבלטי. העולם יכל לשגשג כשכל מדינה שנכנסה לחסות אמריקאית נכנסה לסדר הזה ויכלה לצפות לגישה לנפט, גז, ברזל, חיטה, הלוואות והגנה צבאית כל מה שהיא הייתה צריכה לעשות היה פשוט לקבל את החסות האמריקאית ולעמוד לצידה נגד ברית המועצות. אפילו המדינות חסרות המים עם האקלים הגרוע ביותר באפריקה זכו לשפע של מזון. מדינות כמו הודו יכלו לקבל גישה להלוואות חיצוניות. סין יכלה לקבל גישה לשווקים של ארצות הברית. מדינות אירופה לסגסג כלכלית כי הצבא האמריקאי נוכח במקום ויכלו להיות בטוחות כי נפט וגז יזרמו אליהן ללא צורך בהשקעות צבאיות באפריקה או המזרח התיכון. הדמוגרפיה העולמית מעולם לא צמחה כה מהר כמו במחצית השנייה של המאה ה-20, אבל האינטרס האמריקאי לעשות את זה הולך ונגמר. מיסי של 1.2 מיליון חיילים אמריקאים בשנות ה-60 אשר היו פרוסים בעולם, המספר היום הצטמצם לפחות מ-200 אלף. ממצב שבו סעודיה יכלה לצפות להגנה אמריקאית נגד איראן היא חווה בשנתיים האחרונות התקפות בלתי פוסקות בין אם במפרץ הפרסי, בים האדום או בטילים על עריה. פולין והמדינות במזרח ומרכז אירופה ואפילו גרמניה חזרו להתחמשות צבאית מהירה. האחדות האירופית שוב מוטלת בספק כשיפן ומדינות במזרח אסיה מחפשות להגדיל את גודל הצי שלהן ואת כמות הנשק הבליסטי וכמות הרקדות כנגד סין עם קואליציה מיפן ועד הודו ואוסטרליה אי נוכחות של המעצמה האמריקאית היא בעיה עבור כל מדינה באירו אסיה כולל סין ורוסיה. מהפכת פצלי השמן שהיא פריצת דרך טכנולוגית בהפקת נפט וגז בצפון אמריקה הפכו את ארצות הברית ליצואנית נטו של גז וכמעט יצואנית נטו של נפט, כשמקורות הנפט של קנדה ובנצואלה יכולים לסיים כל תלות שעוד נותרה לה במפרץ הפרסי, עיראק ואלג'יריה. מדינות אלו ונוספות כמו ניגריה ואנגולה, אשר זכו ללקוח עשיר, עלולות למצוא את עצמן ללא לקוח וללא הגנה של אותו לקוח. הכלכלה האמריקאית תמיד הייתה כלכלה מקומית, כשגם היום רק 8% מהתמ"ג שלה מבוסס על יצוא. מחציתו לקנדה ומקסיקו, כלומר בצפון אמריקה עצמה. יש לה שפע של מזון, שפע של חומרי גלם וכוח אדם צעיר וזול במקסיקו שמדרומה. עוד קודם למשבר הקורונה וקודם לתחילת מלחמת הסחר עם סין, חברות אמריקאיות עזבו את סין שבה עלות כוח האדם עלתה ועברו לדרום מזרח אסיה, אינדונזיה ומקסיקו, אזורים קלים וזולים עבור ארצות הברית לשמור בהם את הסדר. מעבר לחוסר התלות הזאת וחוסר האיום החיצוני, ארצות הברית נכנסת בעשור הזה, לפי ג'ורג' פרידמן, לעוד גל היסטורי שמגיע אחת למספר עשורים שבו היא במתח תרבותי ופוליטי פנימי. לפי ההגות של פרידמן שמוצגת בהרחבה בספרו האחרון, "הסערה שלפני השקט", כל מספר עשורים החברה האמריקאית נכנסת למשבר פוליטי בגלל התפתחויות תרבותיות וכלכליות פנימיות כשהיא נדמת כמי שנמצאת ערב מלחמת אזרחים, אבל תמיד יוצאת מחוזקת מאותו עשור, והמראות של מחאות ומתח בתוך החברה האמריקאית היום, הן עוד אחד מאותם גלים, ולא סימן להיחלשותה. אבל מנגד, כן סימן לכך, שהממשל האמריקאי, יפנה את עיקר המרץ שלו לבעיות פנימיות, ויחפש לא להשקיע מחוץ לארצות הברית, ולא לעודד צמיחה כלכלית ותעשייתית באירו אסיה אלא בצפון אמריקה. מה שמשאיר את חצי הכדור המזרחי בעשור הזה לבד. בשל שילוב הגורמים הזה, שלושה אזורים בעולם יהיו נפיצים ביותר. האחד הוא החזית הבלטית, כלומר פולין, המדינות הבלטיות, מדינות וישגרד, שוודיה, בריטניה ועוד מספר מדינות נגד רוסיה ומזרח אירופה עם אפשרות למעורבות צבאית של גרמניה. השני הוא המפרץ הפרסי במלחמה כוללת בין איראן ובעלות בריתה לבין סעודיה ובעלות בריתה. והשלישי הוא סין וים סין הדרומי בין יפן, הודו, אוסטרליה, קוריאה הדרומית, טיוואן ועוד מספר מדינות שעלולות להטיל מצור ימי ולמעשה חורבן על החברה הסינית ורוב הימים והאוקיינוסים כבר לא היו חופשים למסחר אילו הצי האמריקאי לא נמצא שם כדי לאכוף את סדר השייט בים הסגרים בעולם עם הקורונה כשאזרחים חוו ברמה כזאת או אחרת במספר מדינות מחסור במזון או מוצרים מסוימים וכשגבולות בין מדינות היו סגורים עלולים להיות סדר היום גם אילו הבעיה הבריאותית תיגמר לחלוטין ומה שראינו בשנת 2020 עד כה עם המגבלות על התנועה בין מדינות עלול להיות סדר היום לאורך כל העשור הזה מסיבה אחרת לגמרי. בשביל ישראל אי נוכחות אמריקאית במזרח התיכון היא סיבה לדאגה במיוחד כשלוקחים בחשבון את השאיפות של טורקיה כחלק מהמביבתן ואת הפוטנציאל שלה בגלל הגיאוגרפיה הטורקית להיות המעצמה הבאה באזור. יש כאן מספר בעיות שישראל צריכה לקחת בחשבון ללא חסות אמריקאית בין אם מסיבה גיאופוליטית שארצות הברית לא תחפש להיות פה או מסיבה אמריקאית פוליטית פנימית של ממשל אשר לא רוצה לתמוך בישראל אלא מחפש לזנוח אותה הראשונה היא מצב שבו איראן, אשר כבר הגיעה לשליטה כמעט מלאה בעיראק וסוריה, פותחת בהתקפה נגד סעודיה ובעלות בריתה, וגם נגד ישראל, כשלישראל אין ברירה, אלא להצטרף למלחמה. השנייה, היא מחסור בגישה לנפט. לישראל אומנם יש גז בשפע, אבל אין נפט כשהמקורות שלה הם דרך טורקיה, או בפוטנציאל דרך הציה ערב, אשר עלול להיות מותקף על ידי איראן. השלישית, היא מחסור בגישה לחומרי גלם, בגלל שאירופה תהיה עסוקה בבעיות שלה ומדינות כמו צרפת תחפשנה לשלוט בצורה הדוקה יותר על המשאבים של אפריקה. רביעית, כרבע מהכלכלה הישראלית מבוססת על ייצוא, ובעולם כזה שבו יש אי סדר עולמי, פוטנציאל הייצוא הישראלי פוחת. לצד זאת, השוק האמריקאי עלול להיות סגור עבור רוב הסחורות הזרות. וחמישית, זה האיום על חופש השיט בים האדום ומזרח הים התיכון במידה ואילו טורקיה תנצח בים ההגאי, לוב וקפריסין מה שייתן לה את היכולת לשלוט בנתיבי המסחר ומקורות האספקה של ישראל. שינוי הגישה המדינית של ישראל הוא דחוף יותר ממה שהיה אי פעם כשמשבר הקורונה לצד ההתקפות שקורות בים האדום במפרץ הפרסי גם ב-2020 וכניסת ממשל חדש לבית הלבן שעלול להיות עוין יותר לישראל ולהגיע להסכם עם איראן אמורים להיות תמרור אזהרה שאי אפשר להתעלם ממנו זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על קץ עידן ברטן וודס. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.